שיואו, איפה היא? אני לא רואה אותה כבר מלא זמן, היא כבר מאחרת. שוב פעם למשמרת, די כבר נמאס. אם היא לא באה עוד כמה דקות, אני אפטר אותה מיד. איפה היא? אוי, אני ממש מצטערת, סליחה שאיחרתי, האוטובוס לא הגיע בזמן. די! קדימה, בלי תירוצים, תתחילי לעבוד, פעם הבאה אני אפטר אותך. אני ממש מתנצלת, זה לא היה בכוונה. קדימה. תתלבשי כבר, מה את עושה? קדימה, גו! הוא סלח לי. טוב, בוא נראה מה הזמינו. אוקיי. ערכת איפור, תיק, בגדים. טוב, נו, בסדר. יאללה, בואו נתחיל לארוז. וואו, כמה איפור, מה זה? זה בטח יעלה לה איזה 1,000 שקל. מה זה הזמנה הענקית הזאת? הלוואי עליי לי כזה הזמנה כיפית. אוף, אני ממש מקנה בה. הלוואי עליי. טוב, נראה לי שסיימתי. יאללה, נצא לדרך. שיואו, נו, מתי החבילה הזאת כבר תגיע? אני מחכה לה כבר שבוע. נו, אני חייבת כבר לשפץ את הבית. וגם בשנה הבאה, אם תעזרו לי, הולך להיות לי בית מטורף. VIP נדיר. אז אולי זה יקרה גם עוד חודש, אני לא יודעת. נו, אבל איפה החבילה? מה זה? שמעתי דפיקות. יואו, אני חייבת ללכת. הכל הגיע. הכל הגיע. אמא, חיכיתי לזה. יאללה, אני חייבת להתחיל לפרוק. זה בא לי סופר איכותי. מה אומרות? אני הולכת לחופשת סקי מעט, אז תגידו לי מה אתן חושבות. אבאלה. אמאלה, הגיע לי כל האיפור. נדיר. איזה נדיר, אני חייבת לשים שם את כל הדברים שלי. כל כך חיכיתי להזמנה. וואו. אין, שאני אהיה בבית ספר, אני אהיה התלמידה הכי יפה. דווקא משקפיים נראות פגז. אמאלה, הלוק נדיר, גם הכובע והמשקפיים בכלל. אבאלה, חשוב לציין שגם קניתי ציוד לבית ספר. אמאלה, איזה לוק נדיר, זה יהיה לוק החרישה שלי. איזה פאפי חמודה. אמאלה, תגיבו בתגובות איך אתם חושבים שאני אקרא לה, או שתיתנו לי גם רעיונות, אולי אני אקרא לה בשם שאתם תבחרו. מזוודה נדירה, ואני גם טסה עוד מעט, אז תנחשו גם לאן אני טסה עוד מעט, כי אני אעשה לכם ולוג נדיר. איזה תיק שיקי וסטייליסטי. זה הבושם של דיור. אמאלה, זה נראה קופי. אמאלה, הפרחים לבית, זה כל כך יפה. אבאלה, נדיר. כן, זה סתם קלמר וכל מיני שטויות שלי, אז אני אעשה לכם סקירה כבר בנפרד. הנה גם התיק שלי. טוב, זה העודף שלי, אז כן. איזה קרם הגנה נדיר. טוב, אז זה הבושם, פתחתי אותו והוא נראה נדיר. עוד פיג'מה נדירה, ציוד לבית ספר, כרגיל משעמם.
טוב, זה נראה לי די אישי, אני די צריכה את זה, כאילו כמו כל בנות ישראל. בגד ים נדיר, וגם קניתי אחד לבן זוג שלי. בקבוק מים וטלפון חדש. עכשיו תגידו לי מה אתם חושבים על הקנייה המטורפת הזאת, ובחלק הבא אני הולכת לעצב את הבית שלי, אז תתעדכנו.